ילדות ישראלית. קטע זו שנייה. אני רוצה לנקות את האבק, נו. זו שנייה לשם, מה קורה? מה? ג'וק? מה? איפה? איפה ראית ג'וק? מה, נשאר ככה כל היום, קטע? הג'וק הזה בטח מפחד מאיתנו הרבה יותר ממה שאנחנו מפחדים ממנו, לא? בטח, כי אנחנו ענקים לעומתו. הוא כזה פיצי. הוא בטח ברח אל אמא שלו ברגע שהוא ראה אותנו, וקרא, אמא, חתול לבן אדם. בוא נרגע ואני אספר לך ולילדים סיפור. מוכן? מוזיקת סיפורים, בבקשה. יש עכבר במיטה. כתבה סיגל פלד דריאל, איורים גיל לי אלון קוריאל. לילה. יסמין שוכבת במיטה ובוכה. יסמין, למה את בוכה? יש במיטה עכבר. אני פוחדת מהעכבר. יסמין בוכה, וגם העכבר בוכה. עכבר, למה אתה בוכה? יש במיטה חתול. אני פוחד מהחתול. פוחד מהחתול, ראית הקטע? יסמין בוכה, העכבר בוכה, וגם החתול בוכה. חתול, למה אתה בוכה? יש במיטה כלב. אני פוחד מהכלב. יסמין בוכה, העכבר בוכה, החתול בוכה, וגם הכלב בוכה. כלב, למה אתה בוכה? יש במיטה זאב. אני פוחד מהזאב. יסמין בוכה, העכבר בוכה, החתול בוכה, הכלב בוכה, וגם הזאב בוכה. זאב, למה אתה בוכה? יש במיטה נמר. אני פוחד מהנמר. יסמין בוכה, העכבר בוכה, החתול בוכה, הכלב בוכה, הזאב בוכה, וגם הנמר בוכה. הנמר בוכה. נמר, למה אתה בוכה? יש במיטה אריה. אני פוחד מהאריה. אל תיבהל, קטע, זה רק קטע כזה, סיפור. זוכר? שאג האריה בקול גדול. שקט בבקשה, אני עייף. אני רוצה לישון. עכשיו, אף אחד לא בוכה. כולם ישנים. יסמין ועכבר וחתול וחלב וזאב ונמר ואריה. לילה טוב. סוף הסיפור. היית קטע. בסוף דווקא האריה, שכולם פחדו ממנו, הוא זה שדאג שכולם לא יפחדו וילכו לישון. כן, סיפור מקסים. מקווה שגם אתם אהבתם אותו. להתראות, ילדים. נפגש בסיפור הבא. קטע, הפחדת אותי. גם אני יכול.